סליחה, אדוני. שנייה, עוד פעם, סליחה. לא כאן. מוכן? 1, 2, 3, 4, פה ופה. למה בפצע? תעזוב אותי! סליחה, אדוני. רגע, שנייה, רגע. לא כאן. מוכן? 1, 2, 3. אחד, בוא נעשה את זה אחד. מוכן? תביא לי רגע. 1, מוכן, בוא לפה, נו, קדימה, 1. אפה, בוני! איזה יפים, תנו להם כפיים! הופה, נכון? סיבוב! יופי, השתחררת? סרט גויאבה. הנה מרשמלו. הנה חבר שלו, מר שלמה. הנה גברת מרמלדה. שלום, אדון שזיף, השתזפת. וואו, כמה פירות וירקות. אולי נעשה ממיץ פירות. תגידו, רגע, אם יש לכם כל כך הרבה חברים וחברות, בטח קיבלתם מלא מתנות. העולם שלי זה עולם כה מיוחד, קסום ודמיוני, שם השמש לא שוקעת והכל מותר לגעת. זה עולם כה מיוחד, כי אין כזה לאף אחד, יש לו גיבורים ונסיכות בעולם האגדות, גם משפחות ומפלצות שבאות לערוץ לחלומות. היצורים דמיוניים על החלומות שומרים, ואת כל הסיוטים שים לחלומות עושים. אנא תגיד העולם שלי קסום ודמיוני, זה העולם שלי, כי בעולם שלי הכל בועט לי. אין מורות וגננות, שיעורים ומחברות, ההפסקות לא נגמרות, זה עולם של חלומות. אם רק רוצים ומתאמצים אפשר לעוף כמו ציפורים שבשמיים תנפות, והן כל כך יפות. העולם שלי ודמיוני, זה העולם שלי, העולם שלי, העולם שלה, העולם שלי, העולם שלך, בעולם שלי, בעולם שלי הכל פה אפשרי. זה העולם שלי. שימו לב, בואו נראה מי מקבל את הדיסק הזה של יניב המלמיד, ובואו נראה איזה בת הולכת לקבל את הדיסק של נולי. מוכנים? ידיים גבוה, לפתוח ולנער חזק, קדימה. מי יותר חזק, הבנים או הבנות? בואו נשמע את הבנים. הבנות, חזק! אוקיי. למתוח. ולנער חזק. אוקיי, מוכנים? אילה, לא, אילה, חבר'ה, ככה מנהלים, קדימה, בואו נראה מה אנחנו מסוגלים? קדימה חבר'ה, נקפץ כמה לשומעים, קדימה חזק, ונער. שימו לב, כדור אחד, לפתוח, לא נוגעים בידיים, אסור לבנות בידיים. קדימה, תנו להם קופה, הודיע, הופה! קדימה, גברת, נקפץ כמה! קדימה, בוא נראה. זה רק הראשון, לפתוח, שהוא יעוד גבוה, כן! בוא נראה, מי קופץ הכי גבוה בשמיים? נקפץ, גבוה! קדימה, אבל נקפץ, רק עושים? הלו, קדימה, נקפץ! נעשה! קדימה, נקפץ, קדימה! אילה, אילה,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ויש לנו עכבר מנצח. איפה אתה עכבר? לאן נעלמת? אם אתה עייף ואין לך כל מיני, מי מקבל דין עכשיו? אני פה קבע. 1, 2, מי קופץ הכי גבוה בשמיים? כולם! נה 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 נה. בוא נקריא. נה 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 נה. כולם! להרים את הידיים ברוח שמיים. ננה בננה. תשים המגדלים בעלי חייים. ננה בננה. הגודל על האף. ננה בננה. כפיים חזק למעוז ויונתן. ידיים על המותניים. ננה בננה. ועכשיו קוס! בילי! יותר חזק, אברה! ביסלי! איזה במבה. שכחתי, אין לכם כלום על הראש. הנה. בבקשה, קבלו את אדון חצים. שנייה. הנה, גברת פינקי. רגע, רק שנייה. הנה, תראו מי זה. רגע. אל תדאג. אתה תהיה אדון שוקי הטורקי. אל תוריד, זה הכי יפה. אל תוריד. והנה אדון מישמיש. והנה, עוד אחד. שלום גברת במבה אדומה. תעמדי פה. עכשיו יש לי קוסמים רציניים. סוף. שרביט למעלה. מוכנים? קדימה. בילי. אברה. שתהיה לי שרביט גדול. לה. מה אתם תעשים? בוא נראה. לא מתחבר, תתחבר. וואו, זה לא מתחבר. אולי נוסיף עוד קצת. וואו, אין בלונים, באמת, נגמרו כל הבלונים. אבל פעם אחרונה, אקוס, בילי, אברה, שהשלשלת תיתך. בוא נספור עד 3. 1, 2, 3, כמו גדול, שוב! בוא נשמע! אני מגפיים חזק! אברה! לא, חבר'ה, כפיים